שלום, בנות יקרות, היום אנחנו בתפארת שבנצח, ובחרתי לדבר דווקא בעיקר על התפארת, אבל תפארת שבנצח זה בעצם להכיר בתפארת של הנצחיות שלך, כמה זה מדהים, כמה זה מפואר, כמה זה יפה, הנצחיות שלך והנצחיות שיש בבריאה, ואני מזמינה אותך היום להתבונן על כל דבר שאת רואה מתוך עיניים של תפארת, שרואה את הנצח. למשל, כשאת מסתכלת על השקיעה, אז אל תראי את זה רק כשמש ששוקעת, אלא ממש תנסי להסתכל על הדבר הזה כאיזשהו לבוש לנשמה אלוקית, נשמת הבריאה, הקדוש ברוך הוא, האהבה שלו, הרחמים שלו, הם מתגלים עלינו דרך השמיים. תפתחי להרגיש את התפארת העמוקה של הבריאה, את היופי העמוק שתמול. זה לא רק חיות פיזית של שמיים, של גוונים, של אור, אלא יש פה ממש גילוי אהבה אמיתי, שהתפארת הזו שאת מתחברת אליה ושאת מסתכלת למשל על פרח יפה, על טיפה של מים, על תינוק שנולד, על כל הדברים המהממים האלה, את בעצם יכולה ממש ממש לראות את הנצח על ידי שאת מתבוננת, מתבוננת, מתבוננת על התפארת, על היופי של הבריאה, על הטהרה של הבריאה, על הגילויי האהבה האלה שבעצם דרך כל דבר יפה שאת רואה, את יכולה לגלות את הנצחיות. ככה אני חזרתי בתשובה, אני ממש התבוננתי המון על הטבע, וממש הרגשתי שאני מתחברת, ואפילו הופכת להיות כמו שיקורה מהטבע, מרוב שהוא כל כך באמת מגלה את האלוקות, מגלה את הדיוק, מגלה את הרוך, כל דבר שאת מתבוננת עליו בטבע, הוא יכול לחבר אותך אל הנצח. אז אפילו גם תסתכלי על עצמך, על הידיים שלך, וואי, איזה דבר זה יד, כאילו הנה היד הזאת, השם ברא אותה, והיא עושה כל כך הרבה דברים, זה פלא, זה פלא שהיד הזאת היא עושה המון דברים שקשורים אל הנצח, המון דברים שקשורים אל המורה, כל דבר בתוכנו אנחנו יכולים להתבונן ופשוט להתחבר אל הנצח דרכו, העיניים שלנו למשל, זה דבר אדיר, העיניים שהנשמה מתגלה דרך העיניים, אז אני מזמינה אותך היום הזה להתבונן על הכל מתוך מבט של תפארת שקשורה גם אל הנצח, שיהיה לך יום קסים, שלך באהבה חבשמילוביץ'.